פרק י"ג. כה אמר אדוני אלי, הלוך וקנית לך אזור פשתים, ושמתו על מותניך, ובמים לא תביאהו. ואקנה את האזור כדבר אדוני, ואשים על מותני. ויהי דבר אדוני אלי שנית לאמור, קח את האזור אשר קנית, אשר על מותניך, וקום לך פרעתה, וטומנהו שם בנקיק הסלע. ואלך, ואטמנהו בפרט, כאשר ציווה אדוני אותי. ויהי מקץ ימים רבים, ויאמר אדוני אלי, קום לך פרעתה, וקח משם את האזור אשר ציוויתיך לטומנו שם. ואלך פרעתה, ואחפור ואקח את האזור מן המקום אשר תמנתיו שמה, והנה נשחט האזור, לא יצלח לכל. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, כה אמר אדוני, ככה אשחית את גאון יהודה ואת גאון ירושלים הרב. העם הזה הרע, המאנים לשמוע את דברי, ההולכים בשרירות ליבם, וילכו אחרי אלוהים אחרים, לעובדם ולהשתחוות להם, ויהי כאזור הזה אשר לא יצלח לכל. כי כאשר ידבק האזור אל מותני איש, כן הדבקתי אלי את כל בית ישראל ואת כל בית יהודה, נאום אדוני, להיות לי לעם ולשם ולתהילה ולתפארת, ולא שמעו. ואמרת עליהם את הדבר הזה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, כל נבל ימלא יין, ואמרו אליך, הידוע לא נדע כי כל נבל ימלא יין? ואמרת עליהם, כה אמר אדוני, הנני ממלא את כל יושבי הארץ הזאת, ואת המלכים היושבים לדוד על כסאו, ואת הכהנים ואת הנביאים, ואת כל יושבי ירושלים, שיכרון. וניפצתים איש אל אחיו, והאבות והבנים יחדיו, נאום אדוני. לא אחמול, ולא אחוס, ולא ארחם מהשחיתם. שמעו והאזינו, אל תגבהו, כי אדוני דיבר. תנו לאדוני אלוהיכם כבוד בטרם יחשיך, ובטרם יתנגפו רגליכם על הר נשף, וקיוויתם לאור, ושמח לצלמוות, ושיט לערפל. ואם לא תשמעוה, במסתרים תבכה נפשי מפני גבה, ודמוע תדמע, ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר אדוני. אמור למלך ולגבירה, השפילו שבו, כי ירד מרעשותיכם, עטרת תפארתכם. ערי הנגב סוגרו ואין פותח, הוגלת יהודה כולה, הוגלת שלומים. שאו עיניכם וראו הבאים מצפון, איה העדר ניתן לך, צאן תפארתך. מה תאמרי כי יפקוד עלייך, ואת לימת אותם עלייך אלופים לראש, הלא חבלים יוחזוך כמו אשת לידה. וכי תאמרי בלבבך, מדוע כראוני אלה? ברוב עוונך נגלו שולייך, נחמסו עקבייך. היהפוך כושי עורו ונמר חבר בורותיו? גם אתם תוכלו להטיב לימודי הרע. ואפיצם כקש עובר לרוח מדבר. זה גורלך מנת מדייך מאיתי, נאום אדוני, אשר שכחת אותי, ותפתחי בשקר. וגם אני חשפתי שולייך על פנייך, ונראה כלונך. ניאופייך ומצהלותייך, זימת זנותך,
על גבעות בשדה ראיתי שיקוצייך. אוי לך ירושלים, לא תתהרי אחרי מתי עוד.